לנו שהוא יתמוטט את החמאס. אמרו לנו שבזכותה החטופים ישוחררו. אבל אחרי 103 יום של מלחמה, שום דבר מזה לא קרה. החטופים ממשיכים למות. מי שחזרו, חזרו בעסקה. חמאס רק הולך ומתחזק. ומה שמרוסק הוא החיים של העזתים, של ילדים, של נשים, של גברים, של אנשים חפים מפשע שהבית שלהם נהרס, שאין להם מה לאכול, שאין להם תקווה. ובצד הזה של הגדר, עשרות אלפי אנשים מעוטף עזה חוו טבח נורא ב7 באוקטובר, איבדו משפחה וחברים, ועכשיו הם לא יודעים מתי הם יחזרו הביתה. איך משהו מכל זה הוא לטובתנו, לטובת האנשים שחיים כאן? כמה דם עוד יישפך לפני שנבין שהמלחמה הזו מרסקת את כולנו? כמה אנשים עוד יהרגו לפני שנבין שזו לא הדרך להשיג ביטחון? כמה בתים עוד יהרסו? כמה חלומות עוד יזנחו לפני שנבין שלא תהיה תקווה בצד אחד של הגבול אם אין תקווה בצד השני שלו? שהגורל של ישראלים ופלסטינים קשור זה בזה, שזה או שכולנו נחיה בשלום או בחירות, או שאף אחד מאיתנו לא יזכה בזה.